השי, הארנב והצב. זה משל על הארנב שהפסיד בסוף לצב. לא בצחוק או הלצה, אלא בתחרות ריצה. תתפלאו ודאי כיצד, אספר לכם מיד. ליד לול תרנגולות התכנסו מספר חיות, שוחחו על האבדה עם הגמד שבגינה. ולפתע במפתיע מאחור ארנב הופיע, עוד לא הספיק להתקרב וכבר החל להתרברב. במהירות ובקפיצה, בזריזות ובריצה, אין כלל צורך להבהיר שאני הכי מהיר. תבחרו לכם נציג שאותי יכול להשיג, די לשיח ופטפוט, ניגש מיד לתחרות. מי הרו אז החיות לארנב לתת כבוד? התלחשו עובדי עצות, את מי נשלח להתחרות? תקסו עצה, ספרו שלוש, הסתובבו, גרדו בראש, אך לא מצאו את הכוכב שהתחרה מול הארנב. אז מי הציל את המצב? היה זה כמובן הצב. על רגליו הוא נעמד ואמר בקול מפחד, נתערב, אמר הצב, שאשיג את הארנב. צחקו אז החיות, מה איתך? איזה שטויות. אתה איתי זוחל קצב, ואיך תוכל לו לארנב? שמחו עליי בביטחון, לתחרות אני נכון. בלית ברירה, בלי התנגדות, נשלח הצב לתחרות. את השופט קבעו מיד, הם בחרו את הגמד, שסימן ליד הלול את תחילתו של המסלול, וקבע בבהירות את כללי התחרות. זה אשר ראשון יגיע יקבל את הגביע. הגמד שרק התחל, והצב לצעוד החל. הארנב קרץ קריצה ופתח לו בריצה, אך מעט לפני הגמר הוא לפתע נעצר והחליט טיפה לנוח, כי הניצחון בטוח. עד אשר הצב יגיע את גופי מעט הרגיע, צב עלו וכו איתי לא יטריד את מנוחתי. ובצילו של עץ רימון הוא נשכב מעט לישון. בעצלתיים בזחילה הצב צועד למטרה, מגיר זהה ומתאמץ בלי להפסיק, בלי למצמץ. הזמן עבר, חלפה שעה, הצב ממשיך בהתמדה. עבר שלב ועוד שלב, וגם חלף על פני הארנב. כעבור שלוש שעות הצב קרוב כמה פסיעות, עוד מאמץ אחד זעום והוא חוצה את קו סיום. ומתחת עץ רימון הארנב ממשיך לישון וחולם חלום מרגיע על גמד ועל גביע, שיזכה בוודאות בסיום התחרות. את עיניו עת עת פוקח, מפהק ומתמתח, מנער את הזנב ובוחן את המצב. אך המצב כלל לא פשוט, עליו לרוץ במהירות. עוד שנייה הצב מגיע והלך לו הגביע. זינק ארנב על שתי רגליו, החל לרוץ כמו מטורף, לא לאחר את המועד, הצב לניצחון צועד. אבל היה כבר מאוחר, הצב חצה את קו הגמר, וכך הפסיד לו הארנב, כך הסתיים אותו הקרב. הצב ניצב על הדוכן
לטקס ניצחון מוכן, לכל תורות ומצהלות, לשמחתם של החיות. הגמד הכריז בקול על המנצח הגדול, והעניק מיד לצב את הגביע המוזהב, שבו זכה בהגינות בריצת התחרות. הננשל. אל תזלזל ברווחה, גם אם הוא חלש ממך.